בישראל בקשר לפליטים ומבקשי מקלט בקונטקסט בינלאומי. כי כמו שאנחנו יודעים, פליטים הם לא רק בישראל אלא בכל העולם, וזו הרצאה שאפשר לתת לו ב-40 דקות ואפשר לתת לו ביומיים. אז אני אתחיל עם הזמנה ב-20 לחודש, ב-10 בבוקר במשרדים של אמנסטי. אני נותנת את אותה הרצאה, אבל ב3 שעות. אז תראו, אם יש שאלות או משהו שאתם רוצים, אז תוכל גם להגיע לזה. גם המצגת באנגלית, אבל רוב המצגת בתמונות, אז אני מקווה שזה לא יהיה בעייתי, אבל אם יש איזשהו מושג או משהו שאתם לא מבינים או רוצים את המושג בעברית, אז תגידו בחופשי. אם אני חושבת על פליטים, הדבר החשוב ביותר לדעת זה אמנת הפליטים. אמנת הפליטים זה אמנה מ-1951, אחרי ה-UN Charter, מה שעשה את ה-UN, את האו"ם, הם הגיעו ביחד ועשו אמנת הפליטים, וזה מאוד חשוב. ישראל היה לה מקום מאוד מרכזי בכל הנושא של בניית וגיבוש האמנה, ובתוך האמנה זה נותן משהו שהוא ממש קשור למלחמת העולם השנייה. דווקא האמנה עצמה דיברה רק על פליטים מהשואה ומהמלחמה. דיבר בתוך השפה של האמנה. האמנה הזו קיימת כדי להתמודד עם המצב של פליטים מהמלחמה הזו. ורק ב-1967 העולם הרחיבה את האמנה כדי לדבר על כל המצב של פליטים בעולם, לא קשור לאיזה מלחמה או איזה מצב. אוקיי? אז ברור שישראל היה לה מקום גדול בתוך כל הגיבוש של האמנה, כי הרבה מהפליטים היו פליטים יהודים. אז זה חשוב לציין כי כל האמנה וההגדרה של מי זה פליט ומי זה לא היה מבוסס על המצב בהיסטוריה. אז לדוגמה, ההגדרה של פליט שנתן בתוך האמנה לא כל כך מתייחס לכל מיני נושאים שהיום הם מאוד מאוד בוטים, כמו כל הנושא של מגדר, ואנשים שהיו צריכים לברוח בגלל כל מיני סיבות שקשורים למגדר, לא היה תחת האמנה, כי ההגדרה באמנה, בגלל שההגדרה הזו מתייחסת יותר לפליטים מהמלחמה. אז בעצם האמנה נתן הגדרה, מי זה פליט. בעצם ההגדרה הזו מדבר על מישהו שהוא פליט, אם יש לו, באנגלית קוראים לזה well-founded fear of persecution, אוקיי? אז בסיס לרדיפות, אוקיי? שהוא סביב אחד מ5 קריטריונים. גזע, דת, political opinion, belonging to a specific social group, religion, nationality, and race. גזע, דת, לאום, פוליטיקה, political opinion, דעה פוליטית ושייכות לקבוצה חברתית. אוקיי? אז בעצם זה ההגדרה של פליט. אבל מה זה לא נתן? זה לא נתן אף תהליך איך לבדוק מי הוא פליט ומי לא פליט. זה היה כל כך ברור לכולם אחרי המלחמה מי היה פליט, אז בתוך האמנה הם לא היו צריכים לקבוע איך להבין מי מכל האנשים שאומר אני פליט, מי באמת פליטים. אז מה יש ארגון בשם נציבות האו"ם לפליטים, UN High Commissioner for Refugees, שתפקידם זה לעשות איזשהו מוניטורינג וביקורת על האמנה ולראות אם יש פער. ומאוד מהר, במיוחד אחרי 67 שהם הרחיבו את האמנה, הם הבינו שהם כן צריכים ליצור איזשהו תהליך שמראה מי מכל האנשים שאומר שלום אני פליט, מי באמת פליט ומי לא פליט. וקוראים לתהליך הזה התהליך לקביעת מעמד פליט, באנגלית Refugee Status Determination, שזה תהליך משפטי כדי לראות מכל האנשים שאומר שהם פליטים וזה לראות מי באמת מספיק, הוא כאילו מתאים להגדרה שהאמנה נותנת. גם בתוך האמנה נותנת איזושהי רשימה של זכויות והגנות, מי בעצם כן מתאים להגדרה הזאת, מה הוא מקבל. אז בעצם אם הייתי צריכה לסכם את זה, זה אותם זכויות כמו אזרחים. אז אם אני בארצות הברית והזכות לבריאות באה רק דרך המעסיקים, אז מישהו שהוכר כפליט זה אותו, הוא מקבל גם גישה למערכת הבריאות באותו צורה. אם אני בישראל ויש איזושהי גישה אוניברסלית למערכת הבריאות, אז גם אנשים שהוכרו כפליטים גם אמורים לקבל אותם זכויות. מה שמאוד חשוב לציין, באמנת הפליטים לא כתוב בשום מקום על הזכות להיות אזרח.
לא כתוב אם מישהו הוכר כפליט, צריך לתת לו אזרחות. חלק מהמדינות בעולם מתנדבים לעשות משהו מעבר למחויבות שלהם לאמנה, ואחרי כמה שנים נותנים אזרחות, אבל זה לא כתוב באמנה. אל תשמע את אמנסטי או ארגונים או אנשים אחרים שהאמנה זה המנדט שלהם, אומרים משהו כמו צריך לתת אזרחות. אז כשאני אומרת שמגיע לאנשים זכויות כמו אזרחים, אני מדברת על זכויות יותר חברתיות וכלכליות, אבל לא את הזכות לבחור או להיבחר. אז בעצם ישראל הייתה חלק מהיוזמה, זה נתן זכויות והגנה, זה נתן את ההגדרה, אבל אף תהליך להבין מי פליט ומי לא, וזה גם יצר את הארגון הזה, נציבות האו"ם לפליטים. יש עיקרון מאוד חשוב בתוך האמנה, זה סעיף 33 לאמנה, שהוא עיקרון האי החזרה, שזה בעצם הלב של האמנה. זה אומר שאי אפשר להחזיר מישהו שצפוי לו סכנה באיזשהו מקום. אי אפשר להחזיר אותו למקום זה אם צפוי לו שם איזשהו סכנה. וזאת הסיבה שכעת לדוגמה ישראל לא מגרשת אנשים בכוח, היא מגרשת אבל בצורה אחרת שנדבר עליו, אבל בכוח היא לא מגרשת אנשים מאריתריאה או סודאן בגלל שהיא מבינה את העיקרון הזה, עיקרון אי החזרה, כי צפוי להם סכנה במדינות האלה. אני רציתי לדבר שנייה על מושגים. אני אתן את ההגדרות של המושגים האלה בשתי מסגרות. יש את המסגרת של המשפט הבינלאומי, ויש את המסגרת של מורליטי ומה שאני מרגישה בלב. אוקיי? שתי מסגרות, שתיהן מאוד חשובות. לפי המשפט, אוקיי? יש את המושג מבקש מקלט, באנגלית asylum seeker. מי שמבקש מקלט, לפי המשפט, זה בן אדם שאומר שלום אני פליט, אבל המדינה או נציבות האו"ם לפליטים עדיין לא בדק את בקשתו, או הוא בתהליך של בדיקה הבקשה שלו, והוא מחכה לתשובה. אז הוא מבקש מקלט. ומישהו שהוא פליט, זה מישהו שהוא סיים את התהליך, ונתנו לו מעמד משפטי פליט. אוקיי? עכשיו, בואו נגיד, אני נמצאת במדינה, בו הממשלה בוחרת לא לבדוק בקשות. אבל אני יודעת שאני ברחתי מארגון הג'אנג'וויד והייתי צריכה לברוח להרים וראיתי אותם באים אחריי ואז רצתי וסוף סוף אחרי חודש הייתי צריכה להיות ביער ובכל מיני מקומות וזה וסוף סוף הגעתי למחנה פליטים והרגשתי חופש ואני יודע שאני פליט, אז אני לא אגיד לו אתה לא פליט, כן? לפעמים אנשים מרגישים מה זה אומר להיות פליט, אז זאת הסיבה כשאני מתארת את האוכלוסייה של 50,000 אנשים כאן, אני אומרת פליטים ומבקשי מקלט. כי רובם לפי ההגדרה המשפטית מדובר במבקשי מקלט, אבל אני אף פעם לא אקח ממישהו את ההגדרה שהוא נותן לעצמו שהוא יודע שהוא פליט. יש גם ההגדרה של מהגר עבודה. בישראל יש הגדרה מאוד ספציפית למהגר עבודה, שזה מישהו שבא לישראל עם אשרה, דרך הסכם או בין חברות או בין ממשלות להביא אנשים שיעבדו במגזרים ספציפיים. אז לדוגמה אנשים מתאילנד או מהפיליפינים וזה שהם באים לכאן דרך הסכם, דרך עם אישורי עבודה, לעבוד בסיעוד, לעבוד בהקלאות. אוקיי? אז זה בעצם ההגדרה של מהגרי עבודה. ישראל לפעמים משתמשת באותו מושג הזה כדי לתאר את האוכלוסייה הזאת. אבל חשוב לציין שבעצם כאן מדובר על הגדרה ספציפית, שזה בעצם אנשים שהגיעו דרך הסכמים. אוקיי, נציבות האו"ם לפליטים, זה הגוף, זה UNHCR, שהיא אחראית על לפקח על מצב הפליטות בכל העולם. בכל העולם יש משהו כמו 40 מיליון פליטים ומבקשי מקלט, 40 מיליון, וכאן מדובר לפי אזור בעולם. אז באמריקה, שזה צפון ודרום אמריקה, יש משהו כמו 5 מיליון. במידל איסט, נורת אפריקה, צפון אפריקה ומזרח התיכון 5 מיליון. אירופה 4 מיליון, אסיה והפסיפיק 9.5 מיליון ואפריקה 12 מיליון. אוקיי? הדיאגרם הזה הוא משהו כמו 35 מיליון אנשים, כי הוא טיפה ישן, הוא מינואר 2012, אז בגלל כל הפליטים הסורים, אז המספר הרבה יותר גבוה, במיוחד במידל איסט נורת אפריקה. רגע, זה מדינות מוצא שלהם או מדינות שלהם פליטים? אחלה שאלה. זה איפה הם נמצאים כעת. איפה הם פליטים. אם הייתי צריכה לעשות על מאיפה הם, שזה אחלה, זה רעיון מעולה, אולי אני אשים עוד מפה, נראה שאין כל כך הרבה פליטים מארצות הברית, למרות שיש קצת, במקומות כאלה.
וזה אנשים כבר שקיבלו הכרת פליטים, או אלה שטרם קיבלו? אחלה שאלה. How do I go back? אוקיי, קוראים לזה people of concern, אוקיי? שזה כל מיני אוכלוסיות שנציבות האו"ם לפליטים אחראים עליהן. אז מדובר בפליטים, מבקשי מקלט ועקורים. אוקיי, מאוד חשוב לשים את האוכלוסיות האלה באיזשהו קונטקסט, אוקיי? של האוכלוסיות הזרות בישראל. משרד הפנים והשתי הצ'ארטס האלה, הטבלות האלה, מהאתר של משרד הפנים, של רשות האוכלוסין וההגירה, עשיתי קופי-פייסט, חוץ מדבר אחד שלא עשיתי קופי-פייסט כי לא יכולתי, זה שכאן בתוך הקופי-פייסט הם השתמשו במושג מסתננים, אוקיי, אז שמתי את זה כאן עם גרשיים והוספתי את המילה מבקשי מקלט. אבל המעמד המשפטי שישראל נותנת לאנשים האלה, שכשאני מסתכלת על האתר של רשות האוכלוסין וההגירה, זה מסתננים, אוקיי? אז שוב, המקור של המידע הזה זה משרד הפנים. כל פעם שנותנים את המספר, ואפילו זה טיפה גבוה, כי כל האנשים שעכשיו הם עברו גירוש, זה מספר יותר קרוב היום ל-53,000, אוקיי? זה אנשים שכעת נמצאים בישראל. כעת נמצאים בישראל. אם אני מסתכלת על המספר של האנשים שנכנסו לישראל כמסתננים, האמירה של משרד הפנים, אז המספר הוא כמו 65,000. זה אומר, 65,000 אנשים נכנסו לישראל, אבל איזה 10,000 או אפילו יותר קרוב ל-15,000 מהזמן שהם נכנסו יצאו. או דרך החזרה מרצון, שנדבר על זה, או דרך גירוש בכוח, או דרך יציאה כי האישה שלהם יש לה מעמד פליט בארצות הברית, אז עשו תהליך של איחוד משפחה, או משהו כזה. יש את האוכלוסיית העובדים הזרים, ששוב זה אותם אנשים שתיארתי מקודם, אנחנו משתמשים במושג מהגרי עבודה, אבל עובדים זרים, שזה אנשים שהם כאן כעת עם אשרות, אז מדינת ישראל מביאה, בגלל שהיא מבינה שאין מספיק עובדים ישראלים לכל מיני סקטורס בתוך הכלכלה, 70,500 אנשים. יש את האנשים שנכנסו למדינת ישראל, אוקיי, בחוק כעובדים זרים עם אשרה, ובגלל איזושהי סיבה אין להם אשרה יותר, אוקיי? אז בדרך כלל זה יכול להיות שתי סיבות. הראשון זה שקיבלתי אשרה ל3 שנים ואני כאן 5 שנים, 10 שנים, אז האשרה שלי פשוט לא בתוקף. ויש איזשהו חוק אחר בשם חוק הכבילה, שעושה כבילה בין העובדת הזרה או העובד זר עם המעסיק שלו. אז לפעמים, במיוחד אפשר לחשוב על דברים כמו הטרדה מינית, אם אני עוזבת מעסיק ספציפי, אני יכול לאבד את האשרה שלי. אז יש כל מיני מצב בעייתי מאוד בכל זה, שכאילו יש איזושהי תלות בין העובד למעסיק שלו, שיכול לגרום להרבה בעיות וניצול. אז זה עוד תחום שאפשר לתת את ההרצאה של 45 דקות רק על זה, וההפרות של זכויות אדם שקורות בתחום של עבודה, עובדים זרים וכל זה, אבל זה לא להיום. אז בעצם יש משהו כמו 14,500 אנשים שהם עובדים זרים בלי אשרה. ואז יש את האוכלוסייה האחרונה, שאף פעם אף אחד לא מדבר עליה, שזה overstayed tourists, אנשים שנכנסו לישראל כתיירים, קיבלו בדרך כלל בנתב"ג איזשהו ויזה, 3 חודשים, 7 ימים, תלוי ממה שהם קיבלו, והם כאן הרבה זמן אחרי הוויזה תייר שהם קיבלו בשדה התעופה. יש היום 92,000 אנשים כאלה, 92,000. חצי מהאנשים הם מהמדינות של ברית המועצה לשעבר, שהם אנשים שהם לא יהודים, גם לא לפי משרד הפנים וגם לא לפי הרבנים, אבל אנשים האחרים שהם כאן עם ויזה תייר והם כאן אחרי הזמן שמשרד הפנים נתנו להם בשדה התעופה. יש אוכלוסייה אחרת שלא קיימת על הטבלה הזאת, שזה פלסטינים מהשטחים שגם עובדים בישראל עם אשרה או בלי אשרה. אבל זה לא כל הזמן דרך משרד הפנים, אז הסטטיסטיקות של המספרים האלה לא נמצאים כאן. אם אני מדברת רק על הקטגוריה הזאת, אוקיי? אז חשוב להבין מאיפה האנשים. אז האנשים הם בדרך כלל או מאריתריאה או מסודאן, או מרשימה אחרת של מדינות, איזה 25-30 מדינות באפריקה, גם יש אנשים במיינמר ומסין ומטורקיה ומכל מיני מדינות אחרות בעולם. אז 91% של האוכלוסייה הוא או מאריתריאה או סודאן,
ו9% מהמדינות האחרות. שרה, ההגדרה של מסתננים היא רק מי שהגיע דרך הגבול למצרים, או גם... זה אחלה שאלה. ההגדרה של מסתנן, ונדבר על זה בעוד שנייה, באה מחוק מ-1954, שזה החוק למניעת הסתננות, שהוקם כדי להתמודד עם תופעה של פלסטינים שהגיעו אחרי המלחמה ב-1948. חלק מהם זה אנשים שרצו לחזור לכפרים או לבתים, חלק מהם זה אנשים מכל מיני קבוצות מיליטנטיות כמו הפדאיון, והם היו צריכים איזושהי מערכת משפטית כדי להתמודד עם התופעה הזאת. אז ההגדרה של מסתנן לפי החוק הזה מ-1954 זה מישהו שעבר גבול בצורה לא מסודרת, אז בלי אשרה, מאחד משבע מדינות. אז המדינות הן טרנס ג'ורדן, כי זה היה 54 לפני שהיה ירדן, זה סוריה, תימן, מצרים, ואני לא זוכרת בדיוק השבע, אבל אפשר לדמיין. אז מה שקרה, ונדבר על זה הרבה, ב-2006, שפליטים מסודן התחילו להגיע במספרים יותר גבוהים, אז האנשים הראשונים, הם שמו אותם בכלא לפי החוק למניעת הסתננות. מוטסים הגיע טיפה יותר אחר כך, אבל יש אנשים שהוא מכיר שהם היו הראשונים שהגיעו ב-2006, שהם היו בכלא שנה, 8 חודשים, לפי החוק למניעת הסתננות. ואז ארגונים כמו המוקד סיוע לעובדים זרים, שעכשיו יש להם שם חדש, המוקד סיוע למהגרים ופליטים או משהו כזה, הם הגיעו לכלא, לעבוד עם האוכלוסייה של עובדים זרים, והם פתאום ראו את האנשים האלה, אמרו מאיפה אתה, אומרים מדארפור, מה זה, מי זה, מה קורה כאן, והם הגיעו לבית המשפט והם החליטו שלהשתמש בחוק למניעת הסתננות לא היה בסדר לאוכלוסייה הזו, והם צריכים להשתמש בחוק אחר, החוק לכניסה לישראל, שנדבר עליו. מההחלטה הזו עד היום, כל הזמן הם ניסו לעשות תיקונים לחוק למניעת הסתננות מ-1954 כדי שהוא יהיה יותר מתאים לאוכלוסייה הזו, והם התחילו לשים אנשים בכלא לפי החוק. אז היה איזשהו פוש גדול, אם אתם זוכרים, ב-2008 עד 2010 עם התיקונים לחוק למניעת הסתננות, והצלחנו, והם כן עברו את הקריאה הראשונה בכנסת, אבל זה לא עבר, כאילו זה לא הגיע לקריאה שנייה בגלל איזשהו לחץ ציבורי. אבל בינואר 11 וינואר 2012 תיקונים לחוק למניעת הסתננות, תיקונים מספר 3 כן עבר, וזה חוק. בג"ץ ביטל אותו בספטמבר, 16 לספטמבר 2013, וב-11 לדצמבר 2013 תיקון מספר 4 עבר, וזה המציאות שלנו היום, וגם התחיל את המחאה ונדבר עליו הרבה. אוקיי. כשמגיעים אנשים בהתחלה הם על תקן של מבקשי ישראל. ואז נתחיל איזשהו תהליך שבודקים אם מקבלים הגדרה. כשהם מגיעים את the first place, איך הם נכנסים לתוך המדינה? לתוך המדינה, כשהם מגיעים לבקש ממנו. אז כעת, קודם כל כשתיארתי את התהליך, אני תיארתי מה כתוב באמנה. שלפי האמנה מישהו מגיע, והסטנדרטים הבינלאומיים שיצר נציבות האו"ם לפליטים, הרגע שמישהו הוכר כמישהו שרוצה לבקש מקלט, אז הוא צריך לעבור איזושהי בדיקה בשם Refugee Status Determination. בכל העולם אנשים מגיעים למדינה בצורות שונות. חלק מהאנשים מגיעים דרך השדה תעופה עם ויזת תייר, ואז אחרי שהם נכנסו הם אומרים שלום, אני כאן לבקש מקלט. יש אנשים שעוברים גבולות בצורה לא מסודרת, ואז הם באים למדינה ואומרים שלום, אני כאן לבקש מקלט. יש כל מיני דרכים להיכנס למדינה. בישראל יש מבקשי מקלט שהם הגיעו דרך הגבול עם סיני, שבדרך כלל הגיעו בצורה לא מסודרת, למרות שיש קבוצות שחיילים נתנו להם להיכנס בגלל שהם ראו את המצב הקשה שלהם ונתנו להם להיכנס. יש אנשים אחרים שקפצו על גדרות או לא היו גדר או מה שזה. יש מבקשי מקלט שהגיעו דרך נתב"ג ואז הגישו בקשות למקלט בתוך נתב"ג עצמה. ישראל לא רצה לתת להם להיכנס ואז היא אמרה אני כאן לבקש מקלט. יש אנשים שנתנו להם ויזת תייר, נכנסו לישראל ואחרי כמה ימים או חודש או איזושהי תקופת זמן הגישו בקשה למקלט, אז יש את כל הסיפורים. כאן בישראל, אני רוצה לדבר על מספרים. עד 2006, אז בין 1948 עד 2006, שוב המספרים האלה ממשרד הפנים, זה המספר של מבקשי מקלט או מסתננים לפי מה שישראל מתארת, שנכנסו לישראל.
2007 אתם יכולים לראות את כל השנים. היה כאן איזושהי ירידה בין 2008 ל-2009. אנשים אומרים שזה בגלל המבצע בעזה בשם עופרת יצוקה, שזה הרבה יותר קשה להיכנס אחרי המלחמה, כל מיני סיבות. גם המצב במצרים ישתנה, זה גם יכול להשפיע. 2011 היה השנה עם מספר הכי גבוה של 17,000. 2012 ראינו את היישום של התיקון מספר 3 לחוק למניעת הסתננות, המספר מתחיל לרדת. כאן אני צריכה להוסיף 2013 שהיו פחות מ-80 פליטים שנכנסו, פחות מ-80 מסתננים לפי השפה של משרד הפנים שנכנסו. אז אנחנו רואים ירידה משמעותית. באיזה שנה היה החוק למניעת הסתננות הראשון? 12 או 12. זאת הבנייה של הגדר. הם הפסיקו להגיע, את תדברי למה הם הפסיקו להגיע? כי לא ממש הבנתי. למה הם הפסיקו להגיע? נדבר על זה בהמשך. אוקיי, כל הזמן חשוב לציין מה ישראל חושבת לגבי המספר של הפליטים ומבקשי מקלט, מסתננים שקיימים כאן. זה היה הכותרת הראשי במעריב ביוני 2012, בקרוב שיעור הפליטים בישראל הגבוה במערב. כאן יש ציטוט מינואר 2011 של נתניהו, של ראש הממשלה נתניהו, שזה התרגום לאנגלית, הייתי צריכה להביא את המקור לעברית, אבל הוא בעצם כתוב שם ש-A stream of refugees threaten to wash away our achievements and harm our existence as a Jewish and democratic state. זה לא משהו שהוא אמר פעם אחד, הוא אומר את זה בפייסבוק, בכל מיני פורומים שונים, וגם שר הפנים לשעבר, שר הפנים שכרגע, שר גדעון סער, הם כל הזמן אומרים שהם איום לקיום של מדינת ישראל. אז כאן, ואני לא רוצה שתסתכלו כאן כעת, אני רוצה שקודם כל תסתכלו כאן, שוב אני מצטערת שזה באנגלית. לקחתי את השנה 2010, אוקיי? שנה 2010 הגיעו לישראל 14,746 מסתננים לפי ההגדרה של משרד הפנים. הייתי יכולה לבחור כאן 2004 או 2013 והיינו רואים מספר יותר קטן, אבל בחרתי כאן 2010 שיש למדינת ישראל הרבה אנשים שהגיעו. ואז כל מיני מדינות אחרות. אז בניו זילנד די רחוק, קשה להגיע לשם, רק הגיעו 1,140 איש באותו שנה. בארצות הברית, שזה הכי הרבה, הגיעו 114,333, שזה הרבה אנשים. אז אתם יכולים לראות כמה פליטים ומבקשי מקלט מגיעים לכל מיני מדינות מערביות או מפותחות בשנה. אוקיי? ושוב, אם מישהו רוצה את כל המספרים האלה, בכיף נשלח את המצגת, אז לא צריך לרשום כל כך מהר. ואז אולי מישהו יכול להגיד לי, אבל סלע, לא אכפת לי שהגיעו לארצות הברית 114,000 מבקשי מקלט, שמדובר במדינה עם 400 מיליון אנשים, אנחנו כאן במדינת ישראל עם 7-8 מיליון אנשים, אז המספרים האלה לא כל כך מעניינים אותי. אז אני מגיעה לכאן, שלקחנו את אותו מספר פליטים ומבקשי מקלט ביחס לאוכלוסייה. אוקיי? אז אם אני עושה את זה, אז ניו זילנד עם אוכלוסייה די גדולה ומספר של פליטים מאוד קטן, כאן הכי קטן. ארצות הברית, למרות שיש לה מספר די גבוה של פליטים ומבקשי מקלט, גם האוכלוסייה כל כך גדולה שהיא גם בצד זה. מדינת ישראל נמצאת כאן, אוקיי, שהיא גבוה מאוד, אוקיי, בהשוואה. חשוב לציין שקפריסין, שוודיה, נורווגיה ובלגיה באותו שנה היו יותר פליטים ביחס לאוכלוסייה. אוקיי? אבל שוב, אם עשיתי את זה ל10 שנים, ואם עשיתי את זה לשנה אחרת שהיו פחות פליטים, אז היינו רואים את ישראל יורדת. מאוד קשה לעשות את זה לעשור, כי הסטטיסטיקות לא כל כך קיימות. אבל אולי אפשר לעשות את זה מתישהו. אבל בעצם זה כדי לראות שדווקא פליטים ומבקשי מקלט מגיעים לכל מדינה. אוקיי? אז כשאנחנו חושבים על המשפטים האלה שראש הממשלה אמר וגדעון סער, שר הפנים אומר, אז אני שואלת עם כל האוכלוסיות האחרות שהן זרות, פלוס איזושהי השוואה למדינות אחרות, האם מדובר באוכלוסייה כל כך גדולה שהיא באמת איום של קיום המדינה? איך הם מגיעים לארצות הברית? אחלה שאלה. אז יש בעצם כמה דרכים. קודם כל זה אנשים שמגיעים בצורה לא מסודרת, עוברים את הגבול עם מקסיקו, עם קנדה. יש אנשים שמגיעים דרך השדה תעופה. שאנשים יכולים להגיע דרך השדה תעופה בכל מיני צורות. אני יכול לעשות ויזה מזויף, להגיע לשדה התעופה, ואז לשאול, לבקש מקלט. אוקיי? אני יכול להגיע עם ויזה תייר או כל מיני דרכים.
יש גם איזושהי תוכנית בשם resettlement, יישוב מחדש, נכון? שזה כשמדינות שהן לא ליד מקום עם סכסוכים גדולים, מתנדבים לקחת אנשים שהם כבר הוכרו כפליטים. אז הם לוקחים אנשים ממחנות פליטים, או בעיראקים, ארצות הברית לקח מלא עיראקים, הרגשתי שאולי היה איזושהי אשמה שם, לא יודעת. לוקחים אריתראים ממחנות פליטים באתיופיה, או כל מיני אנשים, לוקחים אותם בצורה התנדבותית אחרי שהם כבר הוכרו כפליטים. אז גם דרך תוכניות האלה מגיעים.